טוב, רבותיי, נתחיל. אני רוצה עוד לומר היום כמה דברים שהם בעצם השלמה להרצאה הקודמת. אני בסך הכל בדרך כלל כן מצליחה לומר בשעה וחצי את מה שתכננתי, אבל בפעם שעברה לא הגעתי לכמה דברים. דבר אחד, קודם כל, שאלו אותי בסוף השיעור שעבר, אני אמרתי כמה פעמים שהתופעות שתיארתי, גם בפעם שעברה לגבי נשים, אבל בכלל רוב התופעות המובהקות של רדיפות, חלק גדול מהן, מתרחש בעיר ולא בחברה הכפרית. אני גם כשדיברתי על האינקוויזיציה אמרתי לכם שההשפעה של מוסדות כמו האינקוויזיציה הספרדית או אחרות מחוץ לערים לא הייתה גדולה. ואפשר לומר במידה מסוימת שהאוכלוסייה הכפרית, שהיא הרוב המכריע, תלוי איפה, אבל כן, ברוב אזורי אירופה זה בין 80% ל-90% מהאוכלוסייה הם אוכלוסייה חקלאית, כפרית. האוכלוסייה הזאת במידה מסוימת חיה מתחת לרדאר, אם אפשר להשתמש בביטוי אנכרוניסטי. והפיקוח, היכולת לפקח ואם צריך לרדוף ולהעניש, הוא בעיקר בערים. ובין היתר הם מתחת לרדאר כי הרדאר הוא חלש, כן? הכלים שיש לשלטונות בתקופה שאני מדברת עליה, לפקח, למשטר, הכלים האלה הם עוד מאוד חלשים. למעשה, למשל, אין משטרות, אין משטרה, אין כוח משטרה. יש פקחים מפקחים שונים, הזכרתי סוג אחד, כן, פקחי הלילה שבודקים את מצב המוסר, אבל בערים. אז יש פקחים על השווקים, יש סוגים של פיקוח, שוב, ברובו בערים, אבל אין ממש משטרה. יש בכפרים, יכול להיות מין, מה שאנחנו קוראים מין שריף מקומי, זאת אומרת מי שאחראי על החוק והסדר באזור הזה, ואליו יביאו תלונות כשיש תלונות, והוא יצטרך איכשהו לטפל בזה. אבל כוח השיטור הוא מאוד חלש. וגם הפיקוח לכן מחוץ לערים, הערים הן באופן יחסי קטנות, אפשר לראות מה קורה בהן, מחוץ לערים זה באופן כללי די חלש, וגם באמת כל עניין הנשים, שכן אמרתי, התרבות הזאת שצריך להדיר את הנשים או להרחיק אותם או כן, לעודד אותם לא לצאת מהבית, כל זה קורה בעיר. בכפר הנשים יוצאות לעבוד, לובשות מה שהן יכולות להרשות לעצמם ללבוש, שזה לא הרבה, עובדות בסך הכל קשה מאוד, גם חיי האישות שלהם, חיי המין שלהם, הם לא תחת פיקוח מאוד קשוח, חוץ מנאמר הפיקוח של הקהילה, יש דברים שהקהילה לא תסבול, אבל בסך הכל הן הרבה יותר חופשיות, הרבה פחות באחוזים, הרבה פחות מהם יגיעו למנזרים, הרבה פחות מהם יגיעו להשכלה כלשהי, חלק מהם נשלחות כמשרתות לעיר, אבל זה באמת סוג אחר של מצב מבחינת ההדרה והפיקוח על נשים, אבל גם על תופעות של המיעוטים למיניהם שדיברנו עליהם. אז זה דבר אחד שעוד רציתי לומר לגבי הדיון בפעם שעברה. אבל אם אתם זוכרים, אני אמרתי בפעם שעברה שהשאלה המרכזית שהנחתה אותי בדיון, בדברים שהצגתי פה בפעם שעברה, הייתה השאלה מה עושה חברה עם הקבוצות שהיא מגדירה כמיעוטים לא רצויים, כן? איך היא מעלימה אותם, מרחיקה אותם, ולא מדובר רק על המיעוטים הדתיים שעליהם כבר דיברנו. ובכן, על השאלה הזאת, חלק גדול מהדיון בעשורים האחרונים מתנהל תוך שיח ושיג עם היסטוריון, פילוסוף, סוציולוג צרפתי בשם מישל פוקו. התזות של פוקו
בין אם אוהבים אותם, בין אם מקבלים אותם ובין שלא, הם במידה רבה הבסיס לדיון בשאלה הזאת, מה עושה החברה בעת החדשה, בראשית העת החדשה, עם הקבוצות הלא רצויות. זה הדיוקן של מישל פוקו, ושכבר נפטר לפני די הרבה שנים, שהספרים שלו עוררו כל כך הרבה תשומת לב ודיונים. הספר הרלוונטי לענייננו הוא הספר הזה בתרזי התרגום לאנגלית, Discipline and Punish, the Birth of the Prison. לטענתו של פוקו, החל מן המאה ה-17, זאת אומרת מאוחר מבחינתנו, החל מן המאה ה-17 התחילה להתגבש בתרבות המערבית מה שהוא קרא חברה ממשמעת, חברה שמנסה להטיל משמעת. זה לאו דווקא חברה ממושמעת, זה לא תמיד מצליח, אבל חברה שרוצה להטיל משמעת על אנשיה. כלומר, חברה שבה בעלי הכוח והשררה מנסים לכפות את המשמעת הזאת בעיקר באמצעות פיקוח וכליאה. הוא קורא לזה The Great Age of Confinement, העידן של הכליאה, של הסגירה של האנשים. עכשיו, קודם כל בבתי סוהר, אחר כך הוא מדבר גם על בתי חולים, שזה גם סוג של הרחקת הלא רצויים מחיי היומיום, מהחברה, ולסגור אותם באיזה מוסדות משלהם. בתי חולים רגילים, אבל גם בתי חולים למה שאנחנו קוראים חולי נפש, מה שהם יקראו חסרי בינה או חסרי היגיון, בתי חולים לחולי נפש. הוא נותן גם את הדוגמה של קסרקטינים לחיילים. זאת אומרת, באמת אחת הבעיות, אני לא הזכרתי את זה פה, אבל אחת הבעיות הכלכליות חברתיות של התקופה הזאת, זה שחיילים משוחררים, או חיילים בתקופות שאין מלחמה, משוטטים בדרכים, וחיים מזה שהם גם הרבה פעמים שודדים, בוזזים, מטילים את חיטתם על האוכלוסייה. אין מחנות צבא. והנה הוא אומר, מן המאה ה-17 מתחילה גם התופעה הזאת של להקים מחנות או קסרקטינים לחיילים ולהוציא אותם מהחברה. ולבסוף הוא אומר גם בתי ספר. בתי ספר זה דרך שלנו, שהמבוגרים, לסגור את הילדים, לפחות לחלק גדול מהיום, אם לא בכלל, להרחיק אותם מחיי היומיום. כן, הספר הראשון שעורר עניין רב היה לא זה דווקא, אלא הספר שנקרא תולדות השיגעון, היסטואר דה לה פולי אלאז' קלאסיק, שיצא ב-1972, תורגם גם לעברית, ואני חושבת הספר העיקרי שלו שתורגם לעברית על ידי אהרון אמיר, ושם הוא באמת מתאר את ההתפתחות ביחס אל חולי הנפש, אל המשוגעים, והוא מראה לצורך ענייננו איך באמת הוא אומר בערך מן המאה ה-17, קמים בתי חולים מיוחדים או מקומות מיוחדים ששם מאשפזים או קולעים את החולים, ומה שהם מגדירים כחסרי בינה או חסרי היגיון, זה לאו דווקא רק מה שאנחנו היינו מגדירים כמחלות נפש, אלא זה כולל גם כל מיני אנשים חריגים שלא מקבלים את הנורמות של החברה. זאת אומרת, זה יכול לכלול אימהות לא נשואות, זה יכול להיות אנשים שניסו להתאבד, זה יכול להיות זונות, זה יכול להיות מינים, כל מיני חריגים כבר גם מהסוגים שדיברנו עליהם, לפעמים הוכנסו למוסדות האלה שהיו כאילו בתים לחולי נפש, ורק מאוחר יותר במאה ה-19 יתחילו לדבר על תופעות מסוימות כמחלה שאפשר לרפא, ולא כאיזה חריג שצריך לזרוק אותו החוצה. אז זה הספר הסנסציוני הגדול הראשון, ואחר כך בא הספר הזה, סורווייה פוניר בצרפתית, לפקח ולהעניש,
שבו הוא המשיך את הרעיון הזה של ה-Great Confinement, של הכליאה הגדולה, גם לגבי בתי סוהר. הוא אמר, בעצם החזון של של השלטונות, של השררה, של הכוח, הוא ליצור חברה שהיא בנויה על מה שיקרא אחר כך הפנאופטיקון. פנאופטיקון היה מושג יותר מאוחר של ג'רמי בנטם מהמאה ה-18, יותר מאוחר מהתקופה שאנחנו מדברים עליה, שאמר שצריך להקים בית סוהר, הציע תוכנית לבית סוהר, שבנוי כך שהשומרים או המשגיחים יכולים לראות את הכל בעת ובעונה אחת. הכל פנאופטיקון, הכל נראה. והטענה של פוקו, שאם אתם רוצים, קצת השתמעה גם מדברים שאמרתי בפגישות קודמות, זה באמת הרצון של החברה, או של ראשי החברה, של השלטונות, לראות הכל. שהכל יהיה גלוי לעין, וכך אפשר יהיה למשטר ולפקח. לפקח, למשטר ולהעניש במקרה הצורך. והוא משתמש, כן, במושג הזה של פנופטיקון בתור המטאפורה לאופן שבו הכוח או השלטונות היו רוצים לפעול. התזות, קצת קשה להסביר תזה של פוקו על רגל אחת או אפילו על שתיים, אבל כן, הוא כתב, הספרים שלו הם ספרים של 800-900 עמודים כל ספר, ועם הרבה הרבה מלל צרפתי, אבל יש לו, ויש מלבד השניים המרכזיים האלה, או השניים האלה שרלוונטיים לענייננו, עוד חיבורים רבים חשובים אחרים. היום באמת קשה מאוד לדון בסוגיות שאני דנה בהן בלי להתייחס אליו. אין ספק שבחיבורים שלו יש תובנות מבריקות. זאת אומרת, הוא באמת עמד על משהו, איזה מכנה משותף, שבמידה מסוימת גם באמת רלוונטי לדברים שהצגתי בפניכם פה במשך הסדרה כולה. המדינה החדשה הזאת, המדינה של העת החדשה המוקדמת, שיוצאת, כן, בתהליך הדרגתי מהביזור, הפיצול הפאודלי, ויוצרת מנגנונים של ריכוזיים, שרוצים באמת להשיג איזו שליטה באוכלוסייה כולה, וזה בא לידי ביטוי גם במנגנונים של המדינה, אבל גם במנגנונים לוקליים של העיר, של העיר המדינה, של הדוכסות או הנסיכות הקטנה, שכולם שואפים אל היכולת הזאת לפקח ולמשטר, לפקח ולראות את כל מה שמתרחש. יש בזה משהו. יש בזה, כן, איזה תובנה שעוזרת לנו להבין איך בעת ובעונה אחת מתרחשים כל כך הרבה תהליכים מהסוג הזה. המערכת של פקחים שהזכרתי הולכת ומשתכללת כל הזמן. שוב, אמרתי, ערי איטליה, מדינות הערים באיטליה, ונציה, פירנצה, בולוניה ואחרות, הן הראשונות שמקימות לשכות, כן, משרדים שלמים של פקחים שמשוטטים ובודקים מה אנשים עושים בלילה, מה אנשים לובשים, כל הדברים האלה שדיברנו עליהם, האם אנשים משמיעים דברי חתרנות נגד הממשל, המערכת הזאת של פקחים וגם כמובן מלשינים שמשלמים להם ומעודדים אותם, וגם לאט לאט כוחות שיטור. יש, כן, יותר ויותר באמת סוגים של מיליציות או של משטרות מקומיות שמנסות לשמור על הסדר. הרצון הזה שהסדר יהיה גלוי לעין, שהצייתנות תהיה ברורה, חוסר הסובלנות כלפי חריגים, כל אלה באים לידי ביטוי במוסדות שמתחילים במוסדות הכליאה, כמו שהוא קורא להם, מוסדות הכליאה למיניהם. מה הבעיה עם פוקו? אחת הבעיות. הבעיה היא בין היתר שהוא לא היסטוריון טוב.
הוא פילוסוף והוגה דעות וסוציולוג מאוד מעניין, אבל הוא לא ממש מכיר את את ההיסטוריה של אירופה, את ההתפתחויות בתחומים האלה בכל מקום ומקום. החומרים שלו הם כולם צרפתיים, הוא מתבסס רק על צרפת למעשה, ואפשר להראות שבמקומות אחרים הדברים קורים בקצב אחר ובסדר אחר מאשר בצרפת. בתי סוהר שוב קמים במקומות מסוימים הרבה לפני המאה ה-17. יש שוב בערי איטליה יש בתי סוהר כעונש, שוב אני מזכירה לכם, לא בתי מעצר לפני משפט אלא בתי סוהר כקליעה, כענישה. בערי איטליה יש אחדים כבר במאה ה-13 וה-14, וקמים לאט לאט גם במקומות אחרים עוד לפני המאה ה-17. את זה נדעות נדמה לי תמונה שכבר הראיתי לכם, זה דווקא מוסד לעבריינים צעירים, כן, שרוצים גם לחנך אותם ולא רק לא רק להעניש אותם, והחינוך או השיטה היא להכריח אותם לעבוד כל הזמן. הם צריכים לעשות עבודת פרך במוסדות האלה של עבריינים צעירים, כי בטלה היא אם כל חטאת, לפי כל התפיסות המקובלות, גם הקתוליות וגם הפרוטסטנטיות, עוד יותר אצל הפרוטסטנטים. בטלה זה דבר רע מאוד, משחית מאוד, ולכן המוסדות לעבריינים צעירים האלה היו בעצם מוסדות לעבודת פרך, שאליהם הכניסו נערים, בני 13-14 ואילך. הם צריכים היו לשאוב מים, הם היו צריכים לחטוב עצים, הם היו צריכים לעבוד בעבודה פיזית קשה כל הזמן. עכשיו, אז בתי סוהר כאלה, זה דווקא באמת מוסד לעבריינים צעירים מהולנד. בהולנד יש מוסדות לעבריינים צעירים, עוד אפילו לפני שיש בתי סוהר של ממש, כבר במאה ה-16. עכשיו, אחת הטענות של פוקו היא שבתי הסוהר בהדרגה מחליפים את האנישה הברוטלית הפומבית. אומר, אמרתי פה כמה פעמים, הרי כשאין בתי סוהר, מה עשו עם כל מה שהוגדרו כעבריינים, בצדק או שלא בצדק? היו מאנישים אותם בכיכר העיר, או בהוצאה להורג ברוטלית קשה. תיאורים של הוצאות להורג הם ממש לא מתכון טוב לקריאה לפני ארוחת צהריים. אז כן, יש שיטות מאוד ברוטליות של הוצאה להורג פומביות, עוד לפני הגיליוטינה שאתם זוכרים מהמהפכה הצרפתית, שכן, היו מתאספים לראות איך עורפים ראשים, יש צורות הרבה יותר קשות, גם השריפה שדיברנו עליה, אבל גם כל מיני צורות אחרות. הוצאות להורג ברוטליות, וענישה ברוטלית מכל הסוגים, מלכות, סימון הגוף, הסד הזה שהראיתי פעם שעברה, כן, הם אנשים שהעמידו אותם בסד, הצלפות, כל מיני, קריטת עברים, כל מיני דברים איומים שהיו עושים במרכז העיר או במקום מאוד פומבי למען יראו ויראו. זה, הוא אומר, מאפיין את שלהי ימי הביניים, והנה, ככל שמקימים בתי סוהר, זה מאפשר להפסיק את הפעולות האכזריות הפומביות האלה ולסגור את הכל הרחק מעיני הציבור בבתי הסוהר, שהיו גם הם ברוטליים, אבל ואני חושבת שיש תהליך כזה. אני חושבת שהוא טועה קצת לגבי התאריכים, הם שונים בארצות מסוימות, ולפעמים זה לא בבת אחת אחד מחליף את האחר. בהולנד למשל, הולנד שכולנו אוהבים לחבב, הולנד, האנישה הפומבית האכזרית נמשכה עד עמוק לתוך המאה ה-18. כולל קריטת עברים וסימון הגוף וכל מיני דברים כאלה, ובמקביל יש כבר מוסדות לעבריינים צעירים ויש גם בתי סוהר. כך שזה לא מיד אחד החליף את השני, אבל אם מסתכלים עם עוף הציפור, יש צדק בטענה שזו בהדרגה
איזשהו תחליף. עכשיו, לא רק שהוא מדבר על המאה ה-17, או מי המאה ה-17, ואפשר להצביע על תהליכים כאלה קודם, לא רק שהוא אומר שאחד החליף את האחר בזמן שכן אפשר להראות שהדברים התקיימו במקביל, גם לא תמיד המניעים לתהליכים שהוא מתאר הם המניעים שהוא מדבר עליהם. זאת אומרת, זה לאו דווקא תמיד הרצון באמת לפקח ולמשטר. יש כל מיני אינטרסים אחרים. לטפל אחרת באוכלוסייה החריגה, לפעמים אינטרסים כלכליים, לפעמים אינטרסים דתיים, זה לאו דווקא הרצון הזה, שמייחס כמעט לכל דבר, של השררה, של הכוח לשלוט בחברה. בתי חולים, אכן, מתחילים לקום כמוסדות שדומים יותר למה שאנחנו מכירים כבר במאה ה-16. בתי חולים בימי הביניים, מה שנקראים, כן, hospitals, הם לאו דווקא מושג דומה למה שאנחנו קוראים בתי חולים. זה יותר מין תערובת או צירוף של בתי תמחוי, שנותנים, כן, ארוחות לעניים, בכלל איזה מקלט או סעד לאנשים המסכנים ביותר, דברים מהסוג הזה, לפעמים באמת אנשים מצורעים, כשעוד היו, זו הייתה בעיה עיקרית, הרבה פעמים מנוהלים על ידי נזירים ונזירות, או נזירים או נזירות, זה בימי הביניים. או אפילו מעין מלונות אורחים כאלה, כן? הם נותנים אירוח להוספיטליטי, לצליינים, לאנשים שמגיעים לעיר ואין להם איכן לשהות. אדם עמיד מכובד, גם אם הוא היה מאוד חולה, לא היה הולך לבית חולים. זה לא מקום ששם התאשפזו הקהילה המכובדת. אלא זה באמת היה בעיקר לעניים שבניים. אבל הנה באמת במאה ה-16 כבר, במקומות מסוימים אפילו ב-15, ובוודאי במאה ה-17 וה-18, קמים בתי חולים. שוב, עשירים יעדיפו להזמין רופא הביתה ולמות בבית, אבל יותר ויותר מוסדות שמטפלים בשכבות שונות של החברה. שוב, בעיקר בערים. ושוב, אני לא בטוחה שהייתי ממליצה רפואית לשהות שם. זה למשל ציור של בית החולים בפריז, בית החולים, ההוטל דה דיו, כן, בית החולים בפריז כבר במאה ה-15, וזה קצת יותר מאוחר, פה אנחנו רואים גם את הרופא מבקר את החולים, זה כבר נראה משהו קצת יותר מוכר לנו, אותו בית חולים רק במאה ה-17. אז כן, יש, לא הרבה, אבל יש לאט לאט גם בתי חולים. ובאמת במקביל, לאט לאט יש גם מוסדות מיוחדים לחולי נפש, או הם לא משתמשים בביטוי חולי נפש, למחוסרי הבינה שצריך להרחיק אותם מהציבור. זאת התוכנית של מוסד כזה בלונדון, או ליד לונדון, שנקרא בית לחם, כן? בית לחם, בית לחם, זה תוכנית שלו מסורטטת בשלב יותר מאוחר. באנגלית זה הפך, המושג הפך להיות בדלם. בדלם, שהמשמעות שלו זה בלגן או מהומה, וכן, תוהו ובוהו. המקור של המושג הזה, בדלם, הוא מבית החולים הזה לחולי נפש, בית לחם, בית להם באנגליה. ושוב, כמו באמת כדוגמתו, יקומו גם בהדרגה במקומות אחרים.
שוב, זה מין לאו דווקא אנשים שאנחנו היום היינו מגדירים כחולי נפש, הם, זה כל מיני טיפוסים מפוקפקים, גם באמת אותם קבצנים, נוודים כן, מתחזים לפעמים לזה שהם חולים, גם כן היו מכניסים לשם, לא תמיד לזמן רב, לפעמים היו מחזיקים אותם כמה חודשים, לפעמים כמה שנים ומשחררים אותם. כשהם היו משתחררים, הם היו הולכים עם שלט או עם תעודה שהם שוחררו מבדלם, מבטלהם, וכך יש להם רישיון לקבץ נדבות. זאת אומרת, זה מוסד שהוא רק בדרך להיות מה שאנחנו קוראים בית חולים לחולי נפש. אבל כן, המוסדות האלה מתחילים יותר ויותר לקום, וגם בתי ספר. שוב, בתי ספר זה לא דבר חדש. היו בתי ספר בעת העתיקה, היו בתי ספר בימי הביניים, לקבוצות מסוימות, כן, מעטים, לא מספיק, רוב האוכלוסייה לא הלכה לבתי ספר, אבל יש בתי ספר. אבל באמת מתקופת הרנסנס, מהמאה ה-15 וה-16, זאת תופעה שהולכת ומתרחבת, בייחוד בערים, אבל לא רק בערים. יש יותר ויותר מוסדות, חלקם בצד הכנסיות, גם הקתוליות וגם הפרוטסטנטיות, וחלקם יותר ויותר אזרחיים, עירוניים, הפעם זה לא אני. שבהם לומדים בעיקר בנים, אם כי פה ושם אפשר למצוא גם כיתות לבנות. התופעה תלך ותתרחב ותלך ותגדל, וגם המוסדות האלה של בתי ספר, הם לא, הרעיון הוא ששם אפשר יהיה לפקח על הילדים, למשטר את הילדים, להפוך אותם לנתינים צייתנים ומועילים לחברה. זה לא קייטנה, בפירוש לא. והדימוי של בתי הספר הוא באמת קשה מאוד, ואנחנו רואים את זה בספרות. זה איור מאוד מפורסם של הולביין, הנס הולביין, לספר של ארסמוס בשבחי הסכלות. כן, הנה האכזריות, העריצות של המורה. ענישה פיזית בבית הספר הייתה דבר מקובל מאוד, עד בסך הכל לא מזמן. ובמקביל כמובן ישנם הוגי דעות שאומרים שצריך לבנות מערכת חינוך אחרת, ומציעים תוכניות להפוך את בית הספר לדבר שהילדים גם יפיקו ממנו תועלת וגם יהנו בו. אולי אחד או שניים מהם אני אזכיר בהזדמנות אחרת. אז הנה עוד מוסד, אבל, שפוקו מתאר לנו, אולי במידה מסוימת של צדק, של דרך של החברה למשטר את האוכלוסייה. אז זאת אפשרות אחת להסביר חלק גדול מהדברים שדיברתי עליהם. זאת אומרת, החברה שרוצה באמת להיות חברה ממשמעת, חברה שיש בה פיקוח, חברה שיכולה להעניש את החריגים, חברה שרוצה לי, שהשלטונות רוצים שהכל יהיה תחת שליטתם ופיקוחם, ושזה קורה בהדרגה במרוצת את החדשה המוקדמת ואולי קצת הלאה. אפשר להסביר את זה אבל גם אחרת, ויש תזה אחרת, או תזה יריבה, לא ממש התווכחו ביניהם, אבל אפשר לראות את הדברים גם מכיוון קצת אחר, ואני חושבת שכדאי שתדעו גם על הגישה הזאת. סוציולוג יהודי גרמני בשם נורברט אליאס. נורברט אליאס, שעזב את גרמניה בשנות ה-30 ועבר קודם לשוויץ ואחר כך לארצות הברית, נורברט אליאס פרסם בשנת 1939 כבר ספר שהרבה זמן לא זכה לעניין שהוא ראוי לו, בשם תהליך הציוויליזציה. קצת בעיה, כי זה באמת ציוויליזציה במשמעות של תהליך, התהליך הציוויליזטורי בעצם, כן? איך
איך החברה הופכת ליותר תרבותית. עכשיו שוב, ציוויליזציה ותרבות זה לא בדיוק אותו דבר, אני לא רוצה להיכנס לזה יותר מדי עכשיו, אבל הכוונה היא איך, בעצם למה שהוא מתכוון, זה התהליך של העידון של החברה. איך החברה נעשית יותר מעודנת. עכשיו הספר הזה תורגם, הספר כבר נכתב ב-39, יצא בגרמנית בשוויץ, בגרמניה הוא כבר לא יכול היה לפרסם, ותורגם אבל, התחילו לתרגם אותו לאנגלית רק בשנות ה-60 של המאה ה-20, ולכן הוא זכה להכרה שהוא ראוי לה רק בשלב מאוחר של כן, שהספר, הרבה שנים אחרי שהספר יצא לאור. הוא עשה עבודה מאוד מעניינת, הוא לקח דווקא דברים כמו נימוסים והליכות, והראה איך הם נעשים יותר ויותר מעודנים, זאת אומרת איך החברה פחות ופחות מה שאנחנו היינו מכנים אולי ברברית, כן? אז למשל בספרים, יש ספרים גם בימי הביניים, גם במאה ה-13-14, אבל גם אחר כך במאות ה-16-17, איך ספרים שמדריכים ילדים מהמעמד הבורגני הגבוה, המעמד האצולה, איך להתנהג. דברים קטנים, כמו לא לנגב את האף בשרוול, כן? לא לנגב את האצבעות במפה שעל השולחן, כל מיני דברי נימוסים כאלה, שבמקביל להם גם נכנסים אביזרים רלוונטיים. למשל, המזלג, יש לו, כן, דיון שלם על המזלג, המזלג נכנס לאירופה, מגיע מהמזרח התיכון, דרך ונציה, נכנס לאירופה, ה-14 בערך, תלוי, כן, יש כל מיני עדויות, בהתחלה זה אפילו לא ממש מזלג, זה מין כלשון כזה שבו לוקחים את הבשר מהקערה המרכזית, ואחר כך יש באמת, מגיעים לשלב, בתקופה שלנו, כלומר 16-17, שלאדם, לכל אדם יש סכום משלו, והוא אוכל מהצלחת שלו, ולא מנגב את האצבעות על מפת השולחן ולא על השרוול, ולא יורק בזמן הארוחה, וכן הלאה וכן הלאה. אז הוא מתאר את זה, זה רק כמה דוגמאות, הוא לטענתו של אליאס, החברה המערבית עוברת מימי הביניים, הברוטלית, האכזרית, באמת חסרת נימוסים, הכוחנית, לחברה, לפחות שוב, החברה העירונית הבורגנית, ומעלה הופכת לחברה עם נימוסים והליכות מעודנים, עם סלידה מדברים גסים וברוטליים. זה התהליך שהוא מתאר, שוב, על רגל אחת. הוא מביא המון עדויות והן מאוד יפות, כולל מציורים, מתמונות של התקופה, של התקופות השונות וכן הלאה. אגב, יש, שוב, בכתב העת זמנים, מספר 70, משנת 2000, יש קובץ של גם קטעים מהחיבורים של נורבט אליאס, מתורגמים לעברית, וגם מאמר יפה מאוד של גדי אלגזי על נורבט אליאס והתרומה שלו, אם מי שרוצה להעמיק. מכל מקום, אפשר לראות את התהליכים שציינתי קודם, לא ככוונות זדון, אם הייתם רוצים, או כוונות שלטון וכוח, כפי שפוקו מתאר לזה, אלא באמת איזה תהליך של עידון של החברה. החברה לא רוצה לראות יותר, כן? היא סולדת מהמראות האלה של עקירת הלשון לנשים פטפטניות במרכז העיר. וכן, והסלידה הזאת והעידון הזה הוא שגורם לכך שאת הדברים הלא נעימים מרחיקים. מרחיקים למוסדות, מרחיקים מחוץ לעיר, למשל מוציאים מחוץ לעיר את בתי המטבחיים. כן, בימי הביניים, גם במאה ה-15 וה-16, בתי המטבחיים נמצאים בתוך העיר, בתוך השוק, עם כל הגועל נפש שכרוך בכך.
כן, ובהדרגה מוציאים אותם מחוץ לעיר. את בתי הקברות מוציאים מחוץ לעיר. כן? החברה רוצה להרחיק את הדברים הלא נעימים. זאת אומרת, אפשר להציג את זה שוב גם כתהליך של עידון ולא כתהליך של כוח ושררה. אלה הן שתי הפרשנויות האפשריות. אני לא מציעה, אני לא חסידה מוחלטת של אף אחת מהן. אני חושבת שיש בהן תובנות, ואני חושבת שההסברים האלה, לפחות בחלקם, תורמים לניסיון המאוד קשה לענות על השאלה למה הדברים שתיארתי פה במשך כל בכל ההרצאות האלה, ובייחוד בהרצאה האחרונה, למה הם מתרחשים בזמן הזה. אני חושבת שיש במקביל גם תהליך של ריכוז ופיקוח ומשטר, וגם תהליך של עידון הדרגתי והתרחקות או הסתרה של הדברים הפחות נעימים, הלא נעימים לעין. שני הדברים, כך או כך, כמובן החברה במהותה לא נעשתה חברה אנושית יותר מוסרית או יותר עדינה או יותר טובה. הדברים, אנחנו עברנו במאה ה-20, וגם פוקו וגם נורבט אליאס פחות או יותר למדו את זה על בשרם, עברנו דברים קשים מאוד שמראים שהחברה יכולה לחזור להתנהגות ברברית קשה מאוד. אבל בכל זאת זה איזה שהן תובנות מעניינות. זה בעצם היה מעין השלמה למה שרציתי לומר עוד בפגישה הקודמת. הפגישה, את עיקר הדברים היום, אני רוצה להקדיש לשאלה מה עושים הנרדפים. זאת אומרת, תיארתי מצבים של קבוצות שלמות שנרדפות מטעמי דת, מטעמי מגדר, מטעמי סדר חברתי, מטעמים שונים. איך הנרדפים מתמודדים עם הרדיפות? ולפחות לגבי התקופה שלי, זאת אומרת, התקופה שלי זה המאות ה-16-17, אפשר לומר שהתגובות או צורת ההתמודדות היא מארבעה סוגים. סוג אחד זה הסתגלות, השלמה, היינו קוראים לזה התבוללות. זה נכון בעיקר כשמדובר ברדיפות המיעוטים הדתיים. אחרי הרפורמציה, קצת לפני הרפורמציה, מיעוטים דתיים, לאו דווקא מיעוטים שמייחסים להם גם איזה זהות אתנית או אחרת. מיעוט הדתי, נאמר, הקתולי בארץ שעברה לפרוטסטנטיות, יכול עם הזמן להגיד, טוב, אין ברירה, ולהמיר את דתו באופן מלא, ולהסתגל לתרבות החדשה. ויש לנו תיאורים איך זה קורה בהרבה מאוד מקומות. שוב, אני רוצה להזכיר לכם, פתאום אחרי הרבה מאות שנים באים אל האוכלוסייה ואומרים, עכשיו תתפללו אחרת, עכשיו תדברו אחרת, עכשיו תאמינו בדברים אחרים, עכשיו תתנהגו אחרת, הכנסיות שלכם ייראו אחרת, כהני הדת ייראו, כן? עושים להם מהפכה מאוד גדולה בחייהם, ובסך הכל הרוב בהדרגה מסתגלים. לפעמים בהתחלה עוד קצת באיזו התקוממות או באי נחת או באי רצון, אבל בסופו של דבר מסתגלים. לא כל קבוצה יכלה לממש את האופציה הזאת של התבוללות או התאמות או השלמה מוחלטת. יש קבוצות, ואנחנו נדבר עליהן בהמשך, יש קבוצות שהדרך הזאת לא ניתנה להם, כמו שאנחנו יודעים יפה מההיסטוריה היהודית. זאת אומרת, גם יהודים שהכריחו אותם להתנצר ורצו בכל ליבם להפוך לחלק מהחברה הנוצרית הטובה, לא תמיד נתנו להם. חלק הצליחו, אבל לא כולם. ולא רק היהודים. אותו דבר חל על הצוענים. מוסלמים סולקו למעשה, אבל גם הצוענים שלא נתנו להם, גם אם הם רצו, לא נתנו להם להיטמע ולהתבולל. וגם אני אביא עוד דוגמאות של קבוצות אחרות ש,
מה שהם לא עשו לא עזר להם. אבל בשביל חלקים גדולים מן האוכלוסייה, האפשרות הזאת לקבל את הדין ולהסתגל למציאות החדשה הייתה אפשרות אחת, ואולי הפשוטה והפחות אלימה או הפחות דרמטית מהאפשרויות האחרות. האפשרות השנייה, והיא האפשרות שמקבלת את, בתקופה הזאת הכי הרבה גלוריפיקציה, זאת אומרת שהכי הרבה מציגים אותה כדרך הנכונה והאמיתית, זה מה שאנחנו היינו קוראים קידוש השם. זאת אומרת, הנכונות למות על אמונותיך, גם להרוג, אבל בעיקר גם להיהרג על אמונה, על אמונתך ועל שייכותה, שייכותך. כן, השלטונות מנסים לכפות עליי דרכי התנהגות או אמונה, בעיקר אמונה מנוגדת למצפוני, מנוגדת לדברים שאני מאמין בהם, ואני מוכן להקריב, אני לא אוותר, אני לא אקבל את הדין של התרבות החדשה, ואני מוכן להקריב על כך את חיי. כן, אצל יהודים כמובן כל המושג הזה של קידוש השם קיים בוודאי מהעת העתיקה כבר, והרבה מאוד בימי הביניים. זה איור למחזור לייפציג מ-1320 בקירוב, מהמאה ה-14, ואתם רואים פה כן, על המוקד אברהם אבינו עולה על נמרוד וטרח, לא חשוב, אבל הסיפור הזה של כן, אברהם אבינו שעולה על המוקד ויד האל מושטת לחלץ אותו מהמוות. אבל העניין הזה של קידוש השם, יהודים מתים על קידוש השם כשמנסים לכפות עליהם את הנצרות או את האסלאם, היה מושג מאוד מקובל. עכשיו, ושוב, בהרבה מאוד מהספרות היהודית, זה מוצג בתור הדרך הנכונה, הדרך האמיתית הנכונה. כופים עליך את דת השטן, או כופים עליך לפעול בניגוד למצפונך, זאת הדרך הנכונה. גם בתקופה שאנחנו עוסקים בה בקרב הנוצרים יש הרבה מאוד דוגמאות של אנשים שהיו מוכנים ללכת אל מותם על קידוש אמונתם מכל מיני סוגים. דיברתי כבר בעבר על העניין הזה של מרטירולוגיה, כן, שצומחת ספרות שלמה של משני הצדדים או מכל הצדדים, גם הקתולי וגם כל סוגי הפרוטסטנטיות, של אנשים שהלכו אל מותם עם, עם, עם אמונה מלאה שהם מקיימים את מצוות האל שלהם. כמה דוגמאות מהיותר מפורסמות, אחד מוותיקי מיודעי, תומאס מור, שהיה הומניסט והוגה דעות אנגלי במאה ה-16, וגם היה הלורד צ'אנסלר, היה התפקיד של המקביל נגיד לראש הממשלה בימיו של הנרי השמיני, מחבר הספר אוטופיה שאתם מכירים, אחד האנשים המלהיבים בתקופה הזאת, המעניינים, כתב הרבה וכתבו עליו הרבה. כאשר הנרי השמיני מחליט להיפרד מהכנסייה הקתולית ודורש מההנהגה, זאת אומרת מבחירי הכנסייה ובחירי השלטון, להישבע אמונים למלך בתור ראש הכנסייה, כן, הוא דורש מהם להגיד, מעתה ואילך אני הנרי השמיני ראש הכנסייה ולא האפיפיור, ולנתק את הכנסייה באנגליה מהקתוליות. תומאס מור לא מוכן, לא מוכן. הוא באמת ידידו הטוב של הנרי השמיני, הוא הרבה מאוד מהרפורמות שהוא היה רוצה להנהיג, הנרי השמיני מוכן להנהיג וכן הלאה. אבל השבר המוחלט הזה של לנתק את הכנסייה מהרשות ברומא, עם כל מה שעלול להשתמע מכך, סיבות דומות לסיבות של קרל החמישי בזמנו מול לותר וכן הלאה, הוא אומר זה לא.
ושום דבר לא עוזר. המלך מכניס אותו ל-Tower of London, כן, למבצר, ופונים אליו עוד פעם ועוד פעם, אומרים, מה אכפת לך? תשבע את שביעת האמונים הזאת. והוא לא מוכן, שום דבר לא עוזר. ובסופו של דבר, באמת, הנרי השמיני מצווה להוציא אותו להורג. ב-1535, תומאס מור מוצא להורג, לא בשריפה, כי בכל זאת היה מכובד מדי וחשבה, לא בגלל שהוא היה מכובד מדי, אבל בגלל שבאמת הייתה איזו הוקרה מצד הנרי השמיני ואחרים, אלא עורפים את ראשו, שזה בכל זאת מוות יותר עדין משריפה. אז הוא דוגמה אחת לאדם שנאבק על עקרונותיו. או הקדיש את, כן, היה מוכן למות על עקרונותיו. יש מחזה שעשו ממנו סרט יפה מאוד, אדם לכל עת, A Man for All Seasons. אם אתם רוצים לראות אותו, אז אני מאוד ממליצה לראות את הגרסה שעשו בשנות ה-60 עם פול סקופילד, ולא את הגרסה המאוחרת שהוליוודית לא מוצלחת. אבל המחזה באמת מציג את הדילמה הזאת של האיש הזה, שבסופו של דבר מת על קידוש השם מבחינתו. דמות אנגלית אחרת, שגם היא, שכבר הזכרתי אני חושבת, תומאס קרנמר. תומאס קרנמר היה בעצם האיש שעיצב את האנגליקניות, את התיאולוגיה האנגליקנית, את ספר התפילות האנגלי, את הכללים של מה שאחר כך יהיה ההסדר האליזבטני, זה הכל האיש הזה. במידה רבה הוא הרפורמטור של אנגליה. כן? אנגליה, הרפורמה באה מבית המלוכה, אבל הוא האיש שיצר את הכלים. תומאס קרנמר בימיה של אותה מרי טיודור, מרי בלאדי מרי, היא לחצה מאוד על ההנהגה הזאת של הכנסייה האנגלית שהקים הנרי השמיני, לחצה עליהם לחזור לקתוליות והם סרבו, שוב תחת לחץ. הוא כמה פעמים כנראה תחת העינויים והלחץ וחזר בו ואמר שהוא, כן, וחתם על חזרה בתשובה, אבל אחר כך התנער מהמסמך הזה, וכשהוא עלה למוקד, אומר הסיפור, זה לפי באמת אותו פוקס עם ספר המרטירים, הסיפור הוא שהוא קודם כל שם את ידו, כמו שאתם יכולים לראות, שם את ידו למדורה ואומר, זה היד שחתמה על המסמך הנורא הזה, המסמך הפחדני שבו כאילו חזר בתשובה, והוא אחד המרטירים החשובים של אנגליה. אבל מרטירים ומרטירולוגיה בתקופה הזאת יש בשפע, אצל קתולים, אצל פרוטסטנטים, הרבה מאוד אצל הכיתות, וכבר דיברנו על זה. אז זאת האופציה השנייה. וכאמור, בעיני רוב הדתות, וזה נחשבת לצורה הנכונה, הדרך הגבורה למות על קידוש השם. אופציה שלישית, שגם עליה כבר דיברתי, ולכן רק ככה בסקירה מהירה, האופציה השלישית היא הגירה. לקום וללכת. פיצלו את אירופה מבחינה דתית, פה רודפים אותך כי אתה כזה, פעם פה רודפים אותך מאתה כזה, וגם השלטונות אומרים לכם, העיקרון הוא, כן, שצריכה להיות דת אחת במדינה, אנחנו לא רוצים פה חריגים, אנחנו לא רוצים פה כיתות, אנחנו לא רוצים פה בני דתות אחרות, האפשרות היא לקום וללכת. עכשיו, זה לא אפשרות פשוטה, לא אפשרות פשוטה. אתה חי כל הדורות, מי כמונו יודע, זאת אומרת, מי כמו העם היהודי יודע, אנשים חיים דורות על דורות בארץ אחת, בתרבות אחת, בעולם אחד, והנה בלית ברירה. אם הם לא רוצים למות על קידוש השם, הם צריכים לקום וללכת. ובאמת עשרות אלפים, מאות אלפים של בני אדם, בסוף המאה ה-15, במאה ה-16, במאה ה-17, קמים והולכים. קמים והולכים. לכל מיני פזורות. יהודים, כן, שגורשו ובכלל לא שאלו אותם אם הם רוצים ללכת או לא, היהודים שגורשו מספרד, מפורטוגל, ממקומות אחרים,
התפזרו במקומות רבים, דיברנו על זה קצת, והקימו קהילות במקומות אחרים. זה הגירה, מתחיל עידן גדול של הגירה מטעמי דת, הגירה והקמת קהילות זרים במקומות אחרים. כן, הדוגמה או הסמל לזה מבחינתנו, זה נגיד בית הכנסת הפורטוגלי, הפורטוגזי באמסטרדם. אבל אתם יודעים, יהודים הגיעו לאימפריה העות'מאנית, לאיטליה ולעולם החדש, והקימו קהילות חדשות. אז יהודים זה אחת הדוגמאות, והדוגמה שהמוכרת לנו היטב. נתתי גם בשיעורים הראשונים את הדוגמה של המוסלמים והמוריסקוס, אלה תמונות של המוריסקוס שעוזבים את ספרד, מגורשים מספרד, שוב מדובר במשהו כמו 300 אלף איש שנאלצו לקום וללכת. נכון שהם הקימו קהילות חדשות לא באירופה, או כמעט לא באירופה, אלא בעיקר במגרב או באימפריה העות'מאנית בכלל, כן? והטרגדיה הזאת, הטרגדיה הזאת של, זה גם תמונה שמתארת את היציאה שלהם לדרך, גם טרגדיה של אנשים שגרו, חיו דורות על דורות בארץ אחת ונאלצים לקחת את המשפחות, את הילדים, את הנשים, את המטלטלים, לא את כל הרכוש, ולעבור למקום אחר, ששם בדרך כלל לא קיבלו אותם בשמחה רבה. מה, המוריסקוס היהודים? המוריסקוס? המוריסקוס, כולם נאלצו לעזור. כולם. מדובר על באמת אולי הגירוש הגדול ביותר המתועד שיש לנו, ולמרות שהם נוצרים, לפחות להלכה הם נוצרים, ולמרות שהם תושבי חצי האי האיברי מאז ומעולם. אבל כן, זה התחלת המאה ה-17, בין 1609 ל-1614, כל המוריסקוס נאלצו. אז רגע, אני מגיע גם לא. וכן, ואחת התוצאות, כפי שאמרתי, זה כשקמות קהילות זרים במקומות אחרים, ובייחוד אחת הדוגמאות הבולטות זה כנסיות של יוצאי מהגרים מארצות קתוליות בארצות פרוטסטנטיות, ששם הם מקימים כנסיות זרים, כך קוראים לזה. יש בלונדון יש עד היום בניינים שמצביעים עליהם, אומרים, כן, זה אחד מה-strangest churches, ככה זה נקרא, כנסיות הזרים. כמה כנסייה של פרוטסטנטים שעזבו את ספרד, כנסייה של פרוטסטנטים שעזבו את צרפת, שעזבו את איטליה, שעזבו, כן, בלגים, זאת אומרת, ולונים, כל מיני פרוטסטנטים שלא יכלו להישאר בארצות הקתוליות, ארצותיהם, והיגרו למקומות אחרים. הרבה היגרו להולנד, הרבה היגרו, לפחות בשנים מסוימות, לאנגליה. וכמו שאמרתי לך, ויש גם באמת כמה דמויות, כן? אם נתתי קודם את תומאס קרנמר בתור דוגמה למרטיר, אז יש כמה דמויות ידועות שהפכו לאולי איקון כזה, סמל לאדם שנאלץ להגר ומה עובר עליו. יש דמות צ'כית, שאולי אחדים מכירים אותה מכיוונים אחרים, יוהאן עמוס קומניוס. קומניוס, קודם כל מי שלמד תולדות החינוך, הוא נחשב בהרבה ספרי לימוד, מציגים אותו כאחד מאבות תורות החינוך, הפדגוגיה. ואני אולי אסביר למה. יוהאן עמוס קומניוס, גם לגיבור לאומי צ'כי עד היום, ואני מכירה צ'כים בארץ שקראו לבן שלהם עמוס על שמו של יוהאן עמוס קומניוס. יוהאן עמוס קומניוס היה המנהיג או הבישוף בעצם של קאט, שנקראו האחים הבוהמים או האחים המורבים. אלה, כן, אנבפטיסטים בעצם, כן, אחת הכיתות האנבפטיסטיות,
שבעצם הם גלגול עוד של ההוסיטים, הם היו, כן, הגלגול של אלה שתמכו ביאן הוס בצ'כיה במאה ה-15, אחר כך הצטרפו לזרם הזה של כיתות פרוטסטנטיות. אחר כך, אגב, אחרי כל הסיפור שאני אספר לכם, בסוף הכנסייה הזאת חיה וקיימת עד היום, הכנסייה של האחים הבוהמים. ובכן, הקהילה של קומניוס בצ'כיה התחילה לסבול מרדיפות תוך כדי, או בראשית מלחמת 30 השנה, ואז בשנת 1621 הוא לוקח את כל הקהילה שלו ומוביל אותה לגלות בפולין, בעיר לשנו. שוב, תזכרו, פולין, אמנם זה כבר אחרי העידן החירות, אבל עדיין אחד המקומות שבהם אפשר היה למצוא מקלט. בדרך, יש הסיפור המלא של הנדודים, המעבר, זה נשמע לכם לא רחוק, מורביה, לשנו, זה רחוק, וצריך ללכת עם כל המשפחות ברגל, זה לא פשוט. בדרך גם פרצה מגפה, אשתו ושני בניו מתו בדרך. אחר כך בלשנו, אבל הקהילה מחזיקה מעמד, ומזמינים אותו, כיוון שבאמת הוא הוגה דעות חשוב בתחום החינוך, מזמינים אותו לכל מיני מקומות. הוא פעל בשוודיה אצל בצילה או לצידה של אותם קריסטינה שדיברתי עליה בפעם שעברה, מלכת רנסינה. הוא פעל בטרנסילבניה, הוא ישב כמה שנים באנגליה. אבל בהסכם וסטפליה של 1648, שהזכרתי פה, ששם קץ למלחמת 30 השנה, מבחינתו גם שם קץ לתקווה שלו אי פעם לחזור למואביה או לבוהמיה שהיו קתוליות. והעיקרון הזה שאחרי ההסכם הזה כל שליט קובע את דת המדינה, פירוש הדבר היה שלמואביה הם לא יוכלו לחזור. אז הוא חוזר ללשנו, הוא חוזר לפולין, ואז יש המלחמה שבה גם השוודים נלחמים נגד פולין ליטא, והוא מאמין בתור פרוטסטנטי שהוא תומך בשוודים, ואז הפולנים שורפים את כל ביתו ואת כל אשר לו, ועוד בני משפחה שלו נאלצים, גם נהרגים וגם נאלצים לברוח, והוא בסופו של דבר בורח לאמסטרדם, ושם הוא יסיים את חייו. לא הראיתי לכם, זה פסל של קומניוס. קומניוס נודע באמת בעיקר בתורות החינוכיות שלו. הוא באמת האמין שאפשר ליצור קודם כל איזה מין מכלול מלא של הידע, ושאפשר להקנות אותו בצורות מתוחכמות לילדים. הוא קודם כל אמר, צריך להעביר את כל ספרי הלימוד לשפות המדוברות ולהפסיק לנסות ללמד אותם לטינית. ילדים צריכים להבין את הספרים שהם לומדים. צריך ללוות כל ספר לימוד בציורים, והוא נתן דוגמאות של איורים וציורים. הוא שוב, כן, יצא בחריפות נגד המורים המכים והמתעללים בילדים, ספרים נפלאים על תורת החינוך, באמת נאורים ומתקדמים, אם כמובן יש פה איזו תפיסת עולם של ידע כללי, ידע סופי שאפשר לכלול אותו בספר אחד. הוא גם הציע אגב שפה בינלאומית, כן, להאחיד את השפות, זה מין הצעה קודמת לאספרנטו, שכן תהיה איזו שפה שכולם יוכלו להשתמש בה. אז, אבל הוא, הדרמה של חייו, הסיפור, המשנה שלו לא כך רלוונטי לענייננו, אבל הדרמה של חייו היא דרמה אופיינית לתקופה הזאת שקבוצות נאלצו לברוח עוד פעם ועוד פעם, עם כל הסבל שהיה כרוך בכך. כמובן שבשבילנו אולי הדוגמה המיידית שעולה על הדעת כשמדברים על מהגרים, זה הפוריטנים מאנגליה. כן, ובכן, גם בתקופתה של אליזבת הראשונה, אבל בקצב גובר והולך כשבאים יורשיה, קודם ג'יימס הראשון, כן, שהזכרנו אותו, ג'יימס סטיוארט, ואחר כך בנו צ'ארלס הראשון, מתחילים יותר ויותר להציק, לרדוף, להגביל את הקבוצות הקלוויניסטיות
שמבקשות לטהר את הכנסייה האנגליקנית מהאלמנטים הקתוליים שבה. ומכאן המילה Puritans, they wanted to purify, כן? לטהר את הכנסייה, הכנסייה האנגליקנית מהאלמנטים הקתוליים. ללכת כל הדרך, לא פשרות כמו שעשתה אליזבת, אלא לבטל את כל הביטויים הקתוליים בכנסייה. כלומר, קודם כל, שלא תהיה היררכיה של כמרים, כן, ארכיבישופים, בישופים, הפוריטנים דוחים את זה לחלוטין, אבל גם צורת הפולחן, צורת הלבוש, הצורה הפנימית של הכנסייה וכל מה שקשור בכך. בתקופת אליזבת עוד הייתה מידה מסוימת של טולרנטיות כלפיהם, אבל היא הולכת ומצטמקת, ויותר ויותר קבוצות של קלוויניסטים נאמנים באנגליה, מסוגים שונים, זה לא, הם לא כולם מקשה אחת, מתחילים להגר. אז בהתחלה הם מהגרים בעיקר לארצות השפלה ולמקומות מסוימים בגרמניה, אבל גם החל מראשית המאה ה-17 גם לעולם החדש, למושבות של אנגליה בעולם החדש. וכמובן הדבר המפורסם ביותר זאת האונייה Mayflower, כן, האונייה ב-1621, של הקבוצה שבאמריקה קוראים להם הפילגרים פאדרס, כן, האבות הצליינים, שאמרו, טוב, צריך לצאת אל הארץ המובטחת. כל הדימויים שלהם הם דימויים תנכיים מובהקים, אנחנו נצא אמריקה, היא הארץ המובטחת, שם תקום ציון החדשה, אנחנו בעצם בני ישראל החדשים, ויוצאים אל האל מוליך אותנו אל הארץ החדשה, רק שלא דרך המדבר, אלא צריך לחצות את האוקיינוס, והאונייה הזאת, המייפלאואר, מביאה את הקבוצה הראשונה של הפוריטנים שמגיעים למסצ'וסטס, כן, לניו אינגלנד, לאזור של ניו אינגלנד. בסך הכל בתקופה הזאת של בין 1620 ל-1640, לפני המהפכה באנגליה, ההיסטוריונים קוראים לזה תקופת ההגירה הגדולה, The Great Migration. התקופה הזאת של ה-Great Migration, בערך 80,000, שוב, עומדנים גסים, אבל בערך כ-80,000 פוריטנים, זאת אומרת, קלוויניסטים אנגלים, עזבו את אנגליה והיגרו חלקם להולנד, חלקם לאירלנד, חלקם לאיים הקריביים, בייחוד לברבדוס, לעיר ברבדוס, משם שהייתה אז מושבה אנגלית וגידלו שם סוכר והיא הייתה מאוד מצליחה, אבל רובם באמת לניו אינגלנד, לאזור הזה של מסצ'וסטס. אז הם כן הופכים להיות כאילו לסמל בכלל לתרבות המערבית של המהגרים, של קמים ועוזבים והולכים להקים את ביתם במקום אחר. וכמובן שבהדרגה צפון אמריקה תמשוך אליה גם קבוצות דתיות אחרות. אמריקה המרכזית והדרומית לא, כי המושבות הספרדיות והפורטוגליות ניסו למנוע הגירה של חריגים דתיים או של קבוצות מיעוט דתיות. זה לא אומר שהם לא הגיעו קצת, אבל הם ניסו למנוע את זה. אז צפון אמריקה מצטיירת כמקום ששם אפשר יהיה להקים בית חדש, קהילות חדשות, ומתחילות להגיע עוד קבוצות מלבד הפוריטנים. עכשיו הפוריטנים, הם רוצים בית חדש, אבל הם לא כל כך רוצים להעניק חירות דתית לקבוצות אחרות. אז הם לא נתנו לפליטים האחרים, הם לא נתנו להתיישב בקהילות שלהם, אבל אמריקה מספיק גדולה, ולכן אחרים, כמו הקווייקרים וקבוצות נוספות, הקימו להם מושבות משלהם. פנסילבניה, למשל, הוקמה על ידי קווייקרים, שלא יכלו להתיישב בניו אינגלנד. אז זאת עוד דוגמה. ולא שכחתי את ההוגנוטים, הגירוש הגדול או הביטול של הצו מיננט, שאתם זוכרים, מ-1685, ביטול הצו מיננט, גרם להגירה גדולה של פרוטסטנטים, של הקלוויניסטים, הצרפתים, ההוגנוטים. שוב, מאות אלפים כנראה עזבו את צרפת,
וחלק גדול מהם, שוב, הלכו לארצות השפלה, הלכו למקומות שונים, גם קצת לעולם החדש, לצפון אמריקה, וחלק יגיעו בכלל אחר כך לאוסטרליה, אבל, סליחה, לדרום אפריקה, לא לאוסטרליה, לדרום אפריקה, אבל חלק לא מבוטל הגיעו לפרוסיה ולגרמניה, ופרוסיה, הנסיך של פרוסיה באותו זמן, הבין את הערך הכלכלי שהם מביאים איתם. אמרתי לכם, ההוגנוטים היו רובם אנשי עיר, סוחרים, עמידים למדי, והפרוסיה מקבלת אותם בברכה. יש איזה תחרית קיר כזה שכן, של ההוגנוטים מודים לנסיך הפרוסי שקיבל אותם. אז זאת סקירה מאוד מאוד מהירה של תנועת התושבים הגדולה הזאת שמתרחשת בעיקר בעקבות הרפורמציה. קודם מחצי האי האיברי, יהודים ומוסלמים וצאצאיהם, ואחר כך הקבוצות הדתיות שקמו בעקבות הרפורמציה, או הפיצול הדתי, יש תנועה גדולה מאוד ויש באמת כאילו מחדש, במידה רבה יש כן הרכבים חדשים של אוכלוסייה במקומות שונים. אז זאת האופציה השלישית, כן? השלמה, קידוש השם, הגירה, והגירה באותם ימים זה דבר קשה מאוד, אבל חלק גדול מהאנשים בחרו באופציה הזאת. האופציה הרביעית היא אולי המעניינת והמורכבת מכולם, וזאת ההתחזות. זאת אומרת, להגיד מה שבאנגלית נקרא dissimulation או dissemblance, להעמיד פנים שאתה מקבל את תרבות הרוב, שאתה מקבל את הדת או את התרבות של הרוב. לפני שאני אעבור לדוגמאות היותר ידועות, אולי כהמשך לעניין של ההוגנוטים, יש קבוצה באזור של פיימונט, שאז הוא איטליה, צפון איטליה, ואחר כך יעבור לידי צרפת. באזור של פיימונט מתקיימת עדיין במאה ה-16 קבוצה של ולדנזים. אני לא יודעת אם אתם זוכרים, ולדנזים היו אחת הקבוצות, קבוצות המינות של ימי הביניים, שקמה כבר במאה ה-12. הם ירדו למחתרת אחרי שרדפו אותם קשה, אבל המשיכו להתקיים. וכשפורצת הרפורמציה, או כשמתחילות להתגבש קניות פרוטסטנטיות, הם מזמינים אליהם מטיפים, בעיקר קלוויניסטים, ובעצם מצטרפים לכנסייה הקלוויניסטית. אבל בצרפת רודפים אותם גם למרות האדיקט מיננט ולמרות הניסיונות הפשרה, אותם לא יכלו לסבול. וקבוצות גדולות מהם עברו עוד לפני כן, וגם במרוצת המאה ה-16, לדרום איטליה, לקלבריה. והם כן, מקימים קהילות בקלבריה, בדרום איטליה, של ולדנזים שהגיעו מפיימונט, והמשיכו להתקיים בקלבריה הרבה מאוד זמן. עד שקם מיודענו פיוס החמישי, אם אתם זוכרים אותו משבוע שעבר, עם הפנים הלא נחמדות שלו, שהיה מטהר כל מה שהוא רק יכול היה לטהר, עוד לפני שהוא אפיפיור אגב, עוד לפני הוא מכהן כאינקוויזיטור בדרום איטליה, הוא מחליט בעצם, הוא מכריז על מסע צלב נגדם, ומחליט לבאר אותם לחלוטין, על הוולדנזים הקלוויניסטים האלה בקלבריה, ובשנת 1561 נערך ממש טבח בוולדנזים בעיר בקלבריה שבה הם התבצרו. ואלה ששרדו את הטבח, אחד, זה סיפור קטן כביכול בתוך כל הרדיפות הגדולות, אבל בשביל הקבוצה הזאת זה כמובן היה דרמטי מאוד. אלה ששרדו היו חייבים לקבל את הקתוליות ולהצהיר שהם קתולים נאמנים. אחרת היו מוצאים אותם להורג, אחרת הם באמת היו צריכים למות על קידוש השם. ואז בעיירות האלה שבהם הם התקיימו, הכריחו אותם בין היתר לעשות חלונות בדלת, כדי שהפקחים של הכנסייה יוכלו להציץ פנימה ולראות שהם לא חלילה מקיימים בסתר את אמונותיהם הקלוויניסטיות. ויש לנו תמונות, זה
תמונה של דלת כזאת ששרדה עם הפתח, הפתח הזה, הפתחים האלה נקראו ספיונצ'יני, ספיונצ'יני, זאת אומרת חורי ריגול, חורי ריגול, שכן, היו עוברים הפקחים ומציצים לראות מה הם עושים בבית. שוב, תזכרו את הרצון הזה שהכל יהיה גלוי ועל פני השטח. ובכן, הכנסייה, למרות כל הרדיפות ולמרות הטבח שעשו בהם ולמרות הכל, הכנסייה הזאת איכשהו, הכנסייה הוולדנזית קלוויניסטית, הצליחה לשרוד, חלקם היגרו באמת למקומות אחרים, אבל חלקם במשך תקופה ארוכה התחזו לקתולים בצרפת או באיטליה, ואחרי המהפכה הצרפתית הם פתאום קיבלו חירות, הם קיבלו חופש דתי, ופתאום הם צצו על פני השטח. זאת אומרת, לכן אנחנו יודעים שהם המשיכו להתקיים כמתחזים במשך תקופה ארוכה. עכשיו, התחזות דתית זאת אופציה בעייתית מבחינת כל דת. קידוש השם, כל הכבוד, זה הדרך הגבורה האמיתית. אם אין ברירה, מהגרים, מהגרים בורחים מהעריצות של המשטר של השטן. אבל התחזות? התחזות זה בעיה. עכשיו, בכל שלוש הדתות המונותאיסטיות יש ויכוחים נוקבים על השאלה הזאת, האם מותר להתחזות. ביהדות אתם ודאי יודעים אולי יותר ממני. ביהדות הוויכוח קיים כל הזמן, והוא נעשה, או הפרקים המפורסמים שבו, הוא קודם כל במאה ה-12, כאשר באזורים שהשתלטו אליהם האלמוהדים, כן, המוסלמים היותר קנאים מצפון אפריקה, שאילצו את היהודים להתאסלם, יש התכתבויות בין הקהילות השונות, שגם השתתפו בהם אביו של הרמב״ם, כן, הרב מימון שהיה אביו של משה בן מימון, שכתב איגרת תנחומים בערבית לכל הקהילות, לכל קהילות ישראל בצפון אפריקה, לעודד אותם להחזיק מעמד, והוא אומר להם באיגרת התנחומים, תחת הגזרות הקשות האלה, להשתדל בתורה ובמצוות כפי מידת האפשרות בימי שמד כאלה, בלי לסכן נפשם. זאת אומרת, תעשו כמה שאתם יכולים לשמור בסתר על המצוות, אבל אל תסכנו את נפשכם. אל תמותו על קידוש השם. זה איגרת התנחומים של מימון. והוא אומר לפחות, מהם המצוות לפחות, הוא אומר להתפלל שלוש פעמים ביום, לפחות תפילה קצרה, וכן, כמה שאפשר לקיים מצוות בלי שזה מסכן את נפשם. הרמב״ם עצמו חיבר את איגרת השמד, או זה נקרא לפעמים המאמר על קידוש השם, שבו זה תשובה לאיזה רב באמת בצפון אפריקה שמחרף ומגדף את אלה שמתחזים, את אלה או את אלה שהמירו את דתם, והוא אומר, הרב ההוא אומר, לא מעניין אותי אם אתם בסתר מאמין, נשארתם יהודים נאמנים, המרת הדת הזאת היא כפירה איומה והיא בלתי נסלחת, ודורש לגנות אותם ולסלק אותם מקהל ישראל בכל צורה אפשרית. הרמב״ם עונה על זה באיגרת השמד, או מאמר קידוש השם, שבו הוא אומר ש... הוא לא, זה לא דרך שהוא ממליץ עליה. וכשאנשים נמצאים במין סיטואציה כזאת של להמיר את דתם או למות, הוא לא ממליץ על למות. הוא אומר, ההמלצה שלו היא להגר, כמו שהוא ומשפחתו עשו כשהם ברחו מספרד. זאת אומרת, לא קידוש השם, לא עדיף הגירה, אבל אם אין ברירה, אז עדיף התחזות.
זאת אומרת, הוא מדרג את זה כשההתחזות היא לא אופציה רצויה, אבל אם אין ברירה היא גם אופציה אפשרית, והוא יוצא בחריפות נגד אותו רב שאומר שצריך, שזה חטא נורא ואיום. אז זה כבר במאה ה-12. בספרות השאלות והתשובות, בייחוד אחרי 1391, אחרי גזרות קנה בספרד, ואחרי כמובן הדרישה ב-1492 להתנצר, בספרות השאלות והתשובות אפשר למצוא ויכוחים מאוד קשים על השאלה הזאת, ויש עמדות מנוגדות ביחס למה הוא מעמדם של אלה שהתנצרו מאונס ושמרו על היהדות בסתר. האם אנחנו נכיר בהם כיהודים, לא נכיר בהם כיהודים, מכל מיני צורות, ניתן להם להתחתן עם הבנות שלנו, כן, הם יוכלו להוריש את רכושם ליהודים וכן הלאה. השאלות האלה הן מאוד מסובכות, אבל יש לא מעט רבנים או מורי הלכה שאומרים, אם אין ברירה, אז זה מה שצריך לעשות. זאת אומרת, יש בפירוש כאלה שמסבירים שיש כל מיני דרכים לשמור על איזה מינימום של יהדות בסתר, ואם אין שום ברירה אחרת, ואלה לא אנשים שצריך להוציא אותם מקהל ישראל. היו אנוסים, היו כאלה שבאמת בין המתחזים, שאפילו הפכו את זה למין אידיאולוגיה חיובית. זה בולט במיוחד אצל אלה שהתאסלמו אחרי ההתאסלמות של שבתאי צבי. אבל גם אצל אנוסים נוצרים שהצליחו להציג את עצמם כמי שמקרבים את בוא המשיח. שזה מין צורה של הקרבה שמקרבת את בוא המשיח. אז יש גם, כן, יש איזה גם ניסיון לעשות גלוריפיקציה או להלל את את ההתחזות הדתית הזאת. שאלה לא פשוטה. גם באסלאם הוויכוח הזה קיים. היה קיים ועודנו קיים. יש באסלאם עיקרון שנקרא תקיה. התקיה זה עיקרון שיעי שמצדיק התחזות, שאומר בסיטואציות מסוימות, אם אין ברירה, צריך לקיים את האסלאם בסתר. אסלאם קצת יותר קל לקיים, אגב, מאשר את היהדות, אבל צריך לקיים את האסלאם בסתר, וכן, בלית ברירה, וזה בסדר. המוסלמים בספרד שנאלצו להתנצר, הם לא שיעים, הם סונים, אבל הם גם, או היו סונים, אבל גם הם בעצם מקבלים את עקרון התקיה, והם מקבלים היתר לכך, מקבלים היתר להתחזות הדתית מחכמים מוסלמים בני זמנם. יש למשל פתווה של המופתי של אורן, כן, בצפון אפריקה, שהייתה ממש פירוט מאוד מאוד מדוקדק, מה חייבים לשמור בסתר, ומה נסלח לך, יסלח לכם אם לא תשמרו על כך, בתנאים הקשים שנגזרו עליכם. ואין ספק שחלק, אולי לא כולם, אבל חלק מהמתנצרים מקרב המוסלמים בספרד, היו מתחזים, זאת אומרת, שמרו על האסלאם בסתר. וגם בנצרות, כמובן. עכשיו, על אחת כמה וכמה בשלב הזה שבו הנצרות התפצלה ויש קתולים ויש פרוטסטנטים ובתוך הפרוטסטנטים יש כאלה וכאלה, והעיקרון אומר שדת השליט היא דת המדינה וכופים עליך לקבל את דת השליט בניגוד לאמונה שלך, ואתה לא רוצה למות על קידוש השם ואתה לא רוצה להגיר. אז האופציה הזאת של התחזות היא האופציה שבאה בחשבון. קלווין עצמו, כמו אותו רב בצפון אפריקה או כמו מנהיגים דתיים אחרים, אומר בשום אופן לא. בשום אופן לא. התחזות זה שקר, זה הצורה הפחדנית, זה לא בא בחשבון, והוא מכנה את המתחזים בצרפת, זאת אומרת פרוטסטנטים, שהעמידו פנים שהם קתולים בצרפת, הוא מכנה אותם ניקודמיסטים. וכן, הביטוי שהופך להיות הביטוי הרווח להתחזות דתית בעולם הנוצרי, זה ניקודמיזם.
הוא משתמש בזה משמעות שלילית, כן? זה פחדנות, בשבילו זה פחדנות, זה הופך להיות אבל למושג שבכלל מתייחס לקבוצות האלה של מתחזות. למה ניקודמיסטים? זה על שמו של ניקודמוס. ניקודמוס בברית החדשה מתואר כמי שבא אל ישו בלילה. הוא פחד לבוא אליו לאור יום. אז הוא בא אליו בלילה, והפסוקים בברית החדשה, בבשורה על פי יוחנן, נאמר, והיא איש אחד בתוך הפרושים, כן, הוא אחד מהפרושים, ושמו נקדימון, ניקודמוס נקדימון, שר ליהודים, במקומות אחרים נאמר שהוא כאילו חבר בסנהדרין, שר ליהודים, ויבוא אל ישוע בלילה ויאמר אליו, רבי, ידענו כי אתה מורה מעת אלוהים באת. אז הדוגמה הזאת, אחר כך הכנסייה בכל זאת תכיר בו ויש לו מעמד של קדוש בכנסייה הקתולית, אבל הדוגמה הזאת של מי שפוחד לגלות את אמונתו בפרסיה, בלאור יום, ומתגנב אל המורה בלילה או שומר על הדת בסתר. זה מכאן בא המושג ניקודמיזם, אבל כאמור זה חל על כל הנוצרים מסוג זה או אחר, שמסתירים את אמונתם הדתית שהיא שונה מדת השליט. הבעיה עם המתחזים זה שאנחנו לא יודעים כמה מהם היו, מי הם היו, אלא אם הם נתפסו והועמדו לדין והתחזותם נתגלתה. בצדק או שלא בצדק. ראינו את משפטי האינקוויזיציה בספרד נגד יהודים או מתייהדים ומתאסלמים, ויש כמובן אנשים שנתפסים גם במקומות אחרים ומואשמים על, בשמירה על דתם האחרת, על דתם המנוגדת לשלטון בסתר. אבל אלה שנתפסו זה שוב, כמו שאמרתי גם על נשים שהתחזו, זה קצה הקרחון, אנחנו לא יודעים כמה היו מתחת לזה, וזה הפך להיות לאיזה כלי להסביר הרבה פעמים יצירות אמנות או דברי הגות פילוסופיים, שיש בהם רמזים של שמירה על אמונה אחרת מהאמונה הרווחת, אגב, כולל התאיזם. זאת אומרת, גם אתאיסטים, אין דבר יותר גרוע במאה ה-16-17 במרחב הנוצרי מאשר להיות אתאיסט. זה יותר גרוע מלהיות קתולי בארץ פרוטסטנטית או להפר. וגם יש הרבה אנשים, הרבה, אנחנו לא יודעים, אבל מחיבורים שונים אפשר לראות שיש כבר לא מעט הוגי דעות שמחזיקים בדעות אתאיסטיות ומסתירים אותם, כן? או מחסים אותם קלישאות של הדת הרווחת. אחד האנשים למשל שחושדים שהיה באמת שהיה ניקודמיסט זה הפסל, הצייר והפסל מיכלאנג'לו. מיכלאנג'לו בכמה מהיצירות שלו שם את דמותו של ניקודמוס. ויש אומרים שזאת אחת, אני לא מומחית גדולה מזה, אבל יש אנשים מתולדות האמנות שמוכיחים על פי יצירותיו שהוא בעצם דבק ברעיונות פרוטסטנטים מסוימים והסתיר אותם ורמז עליהם ביצירותיו. כמו ביהדות וכמו באסלאם, גם בנצרות היו כאלה שהפכו את צורך בהתחזות, את הכורח, את האונס, לדבר, לאידיאולוגיה, לדבר חיובי. אחד מהם הוא אדם שאני חושבת שכבר את תמונתו הראיתי פה, זה דוד יוריס. דוד יוריס היה אחד ממנהיגי האנבפטיסטים, שנתפס כמה פעמים, נשפט כמה פעמים, קרתו לו חלק מהלשון בתור אנישה וכל מיני דברים מהסוג הזה, ואז הוא עובר עם הקבוצה, עם הקהילה שלו לבאזל, הוא בא מהולנד, עובר לקהילה שלו לבאזל בשוויץ, וחי איזה 30 שנה בבאזל, בשם אחר, בשם בדוי, בדמות בדויה, עם הקהילה שלו מסביב, מסתיר את זהותו למשך המון שנים,
וזהותו תתגלה רק אחרי מותו, ואז כמובן יוציא אותו מהקבר וישרפו את גופתו. אבל היוריסטים, הדווידיסטים, כמו שהם קראו לעצמם, הדווידיסטים הפכו את זה לדבר חיובי. כן, ההתחזות הזאת היא, אנחנו בעצם ילדיו האמיתיים של האל, שסובלים פה עלי אדמות ושומרים על קיומנו. בסופו של דבר אנחנו נבוא על הגמול האלוהי בעולם הבא. עכשיו, היו כיתות שלמות או קבוצות שלמות שעשו את זה לאידיאולוגיה, שעשו, אם אתם רוצים, את השקר לאידיאולוגיה. יש בזה איזה משהו, כן, איזה דבר קצת אבסורדי. אחת הקבוצות האלה נקראת משפחת האהבה, הפמיליה קריטטיס, שהיו פעילים גם בארצות השפלה, גם בגרמניה וגם באנגליה. והיום, לא מזמן, לפני איזה שנתיים, יצא מאמר של היסטוריון אנגלי מאוד מכובד, שטוען שאולי אפילו אליזבת השתייכה לקבוצה הזאת, אליזבת הראשונה. אנחנו באמת לא באמת יודעים מה אליזבת האמינה, וזו תיאוריה מעניינת שהוא מנסה להוכיח. הופכים את זה לכאילו אידיאולוגיה חיובית. באנגליה, מי שכמובן סבלו מהרדיפות והתחזו והתחבאו, היו הקתולים. באנגליה של אחרי אליזבת, ודווקא אמרתי לכם, אני חושב, בקרב האצולה נשארו הרבה קתולים, וכמרים ונזירים היו מתגנבים לאנגליה ומקיימים את הפולחן הקתולי בסתר בבית המשפחות האלה, ויש עד היום בתי אצולה באנגליה שבהם אפשר לראות את החור שבו היה מסתתר הכומר. כן, זה דוגמה אחת של priest hole, שכן, רימים את האבן מהקיר ומתגלה שמאחוריה היה מחבוא. כל הדברים האלה יחד, רבותיי, גרמו לכך, כל באמת, בעיקר ההתחזות הזאת, שהיא תופעה כל כך רחבה, ודיברנו על צורות נוספות של התחזות, כמו גברים לנשים וכן הלאה, כל הדברים, והפחד מהמכשפות, שהן מתחזות לשכנות הנחמדות שלנו, אבל בעצם הן מסתתרות שם משרתות שטן. כל הדברים האלה יחד יוצרים פאניקה אמיתית בעת החדשה המוקדמת, גם מפני הנסתר לעין וגם מפני עולם הפוך, משהו, יש המון ציורים וקריקטורות של, כן, עולם הפוך, משהו פה, היוצרות מתהפכות, הדברים מסוכנים, כן, a world turned upside down, זה חוזר בספרות ובכל מיני ביטויים אחרים, אבל גם הפחד העמוק מהתחזות, שהביטוי המובהק שלהם הוא הזאב באור של כבש. וזה גם על סמך פסוק בברית החדשה, הבשורה על פי מתי, הישמרו לכם מנביאי השקר הבאים אליכם בלבוש כבשים ובקרבם זאבים טורפים המה. הפחד הזה מפני ההתחזות והרצון לחשוף, לגלות שהכל יהיה גלוי על פני השטח, זה אחת המוטיבציות לרדיפות שאני מדברת עליהם. תודה רבה. אנחנו נפגשים שוב בעוד שבועיים, לא בשבוע הבא. חג שמח.